עכשיו לעידן חדש בעולם, מנהיגי הקוריאות קיימו מפגש ראשון זה יותר מעשור והתחייבו לפרק את חצי האי מנשק גרעיני. הכתבה של עדי דניאל. מראות היסטוריים כמו מחזה הפיוס בין מנהיגי הקוריאות ביום שישי האחרון נדירים מאוד. ההדים להם גורם המהלך האחרון לא ידחו במהרה. בעולם מיירו לשבח ולתמוך. The Secretary General applauds today's truly historic summit between the leaders of the Democratic People's Republic of Korea and the Republic of Korea. President Moon und Kim Jong-un war ein erster Schritt auf einem Weg, der hoffentlich hoffnungsvoll geht. אמנם לא ניתן עדיין לחזות לאן בדיוק יוביל הפיתול האחרון בעלילה, אך עושה רושם שהדברים מתקדמים מהר. הקרדיט ברובו לנשיא טראמפ. ההישג האחרון נזקף לזכותו של הנשיא האמריקני, ובבורסות האימורים כבר הכתירו אותו כמועמד מוביל לפרס נובל לשלום. We are doing things that are good. I think we'll have a meeting over the next 3 or 4 weeks. It's going to be a very important meeting. The denuclearization of the Korean peninsula of North Korea. The denuc. Denuc. בבית הלבן הודיעו רשמית שפגישה בין קים וטראמפ תתקיים בתוך 4 שבועות. במקביל הודיעו בסיאול שמנהיג קוריאה הצפונית יסגור את אתר הניסויים הגרעיניים בארצו כבר בחודש הבא. ועל הפרק גם אפשרות לפיוס היסטורי עם יפן. פוגיל קוקיו ג'ונגסנגוואל פרגו איתנן ג'ומל ג'נדרת דאגו אבה צ'ונגניאגה מרסמידה. קימג'ונגן קוקמויונג'נגדו פוקאני אונג'דנג'י אילבונגווה דאווה הל יונגיגה איסמל פלקט דאגו בון דטונגניאגי אבה צ'ונגניאגה ג'נדרסמידה. אצל הקוריאנים עצמם, אלו שחוו על בשרם יותר מכל את קשיי הסכסוך, ניתן למצוא לצד הפגנות השמחה גם חששות. We this time is my president three times met the North Korea leader, but already two times we failed. But this time we are not success, but who knows, nobody knows. כעת חובת ההוכחה נמצאת אצל קים ג'ונג-און, והעיניים נשואות אליו.